בוקר טוב! וואי, זה קור! למרות שהיום פחות קר מאתמול, השעה עכשיו 10 בבוקר, בישראל השעה 5 בערב, וואו. אני עדיין בג'טלג, למי ששאל. לא נראה לי מישהו שאל. אז אתמול בערב היה ערב קריסמס, היום זה 25 לנוער דצמבר, שזה יום הקריסמס, אז רוב החנויות סגורות, כי אתם יודעים, כולם חוגגים את החג בבתים שלהם. אנחנו נטייל לנו היום. חייבת להגיד שכבר התרגלתי למראה של השלג. וואלה, בא לי שיהיה בישראל שלג. פחות מתחברת לקור הזה, למרות שהוא עושה לי ממש טוב לאור הפנים. תקשיבו, מלא פצעים שהיו לי, פתאום ירדו. בא לי שלג בישראל. למה לא? גם אנחנו רוצים. אז אנחנו עכשיו מטיילות בדאונטאון, בדיסטילרי דיסטריקט, ככה קראת לזה? כן. ומאוד יפה כאן, סיוון אומרת שזה מקום מאוד יפה לתמונות, ובאופן כללי מאוד יפה בקריסמס. למרות שהכל סגור, שזה קצת מבאס, היום המעלות לא כאלה נמוכות. כמה? מינוס 8, מינוס 6. וואלה, סבבה. גם סיוון מצלמת ולוג לערוץ שלה. היא כמובן תדבר באנגלית. אז and I'm with my sister and my friend. Hi, what's up? Hi, what's up guys? And we're going to the distillery district. בוולוג שלה אני מדברת באנגלית מן הסתם. אז אם אתם רוצים ללמוד אנגלית, לכו לערוץ שלה. יש שם גם כתוביות בעברית, ככה שזה מאוד עוזר. סיוון, רגע, את בורחת. I'm sorry. מה המשימה? מה המשימה? אם הם רוצים לראות עוד ולוגים מקנדה, תתנו לייק. ומה עוד? תשמעו, תפילו את פעמון, לא יודעת. יפה! ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו שלג. מה התמונה? שאת עושה ולוג. וואו, באמת הכל קצת בודד כאן. שומם. אז הגענו, וטטרדה! תראו את הלב היפה הזה! יואו, איזה יפים העצים! אבל תקשיב... לי הידיים הזה, את יכולה לעשות לי תמונה? כן, סליחה. אבל ליטרלי, אין פה אף אחד. כי זה סגור, זה חג. אוף. אמרתי לך. שנייה, אני עובדת. יאס, קווין, גיב את טו מי, בייבי. תעשי ככה. וככה. זה חיבוק. אני צריך ללחוץ על משהו? לא. לא, זה וידאו. בואי נקפוץ שוש הרבה זה. אני לא אוהבת תקוות. לא קופת? טוב. איזה מגניב שהכל זוהר. אבל סתכלו, זה סגור. איזה מבאס. מעניין איך זה נראה כשהכל פתוח. איזה יפה זה, רשום כאן דיור. יש כאן גלריה? מעניין. וואו, הנה הגלריה, חבל שאי אפשר להיכנס. איזה חמוד זה. אני מתלהבת כמו תיירת. למה כמו? אני תיירת. תראו את העצים האלה, הלבנים. יש כאן כוכבים ענקיים שהם גם מוארים. מה, אני כאילו חייבת להבין, זה מואר כל הזמן? אנחנו האנשים היחידים שנמצאים כאן. תראו את החביות כאן, איזה חמוד זה. זה מזכיר את ההוגיה שיש בשרק. וואו, מה זה הדבר הזה? יואו, תראו את המחסן הזה. גם אותו קישטו. הנה הכרכרה של סנטה. יואו, איך אני מתלהבת. יש עליה מלא קרח. אני מתארת לעצמי שביום יום הביטנים האלה פתוחים ויש כאן כל מיני מאכלים, מנה ערף. המקום מעוצב מאוד יפה. יואו, בטח זאת מסעדה. עכשיו כמו שאתם רואים היא סגורה. צריך להגיע לכאן מתישהו, לא בחורף. כן, אבא רוצה לזרוק עליי שלג. התחרפנת. מה, אבא, אני מחזיקה מצלמה. לא, אבא. אתה זורק עליי. הוא זורק עליי שלג. אחרי זה אני אקפה. יאללה, תנקמי בו, סיוון. יאללה, אבא, זרוק עליה, מגיע לה. מגיע לה, פספסת. ואופה, מגיע לה. אני טועה אם כאילו, זה לא מתבזבז שזה דלוק. גם כאן יש גלריה. אומייגאד, קבלו. יש כאן מגן דוד. יש כאן גם חנוכיה. אני רוצה להבין, כל המקום הזה של דיור? לא, אבל... הרבה דברים. כי יש כאן מלא דברים של דיור. אומייגאד, יש כאן משהו פתוח, אבל זה הדבר היחיד שפתוח בכל המקום הזה. מוכרים
Ah, waffles. האמת שלא בא לי. What a beautiful place. Oh my god. יש כאן מלא אישי שלג. מה זה עשוי? אה, זה מפלסטיק. מתוקי קטן, איך נקרא לו? נקרא לו... שושי. מתאים לו השם הזה. כל אחד עושה פרצוף אחר. יא, אני נכנסת לך לתמונה. יש אחד מזהב. בוא נעשה סלפי. שרואים את האיש שלג. הוא בשוק! הלם, הלם, הלם! בוא נלך לעץ הגדול, אומייגאד! וואו! העץ נוביגוד סלש קריסמס סלש עץ אשוח נראה מטורף. קישטו אותו כל כך יפה. בלילה הוא מואר בטירוף, נראה הרבה יותר יפה. יש עליו מלא כוכבים, הוא גם של דיור. יש כאן גם סוג של פארק. יש כאן כוכב ענק. זה נראה מזויף, אבל זה שלג אמיתי. הוא כפו לי ביד. אני חייבת להגיד שעד שהגעתי לקנדה, לא ידעתי מה זה חורף אמיתי. החורף בישראל זה כלום לעומת החורף שכאן. כאן מוכרים כל מיני כובעים. אני לא מרגישה את האף שלי, שתביני. תראו את זה, זה כזה חמודי. בקיצור, אם אתם באים לטורונטו בקנדה, אני לגמרי ממליצה לכם לבוא לכאן. מה זה הדבר הזה, סיוון? איך אני נראה? תני לי את זה. כן, תני לנו עוד את זה. כן, נראה לי אבא מצלם יותר טוב ממני. Jingle bell time, is a swell time. בהזדמנות זאת אנחנו רוצות לאחל חנוכה שמח ונוביגוד שמח, למרות שעד שתראו את זה זה כבר יעבור. נכון. וקריסמס שמח לכל מי שחוגג את אחד מהחגים האלה. יש עוד חג? אנחנו חוגגים בקנדה את חנוכה, אבל מאוד מגניב לראות כאן איך הם חוגגים את הקריסמס, למרות שאנחנו לא באמת רואים כי כולם בבתים, אבל אנחנו כן רואים איך הם מקשטים, שזה מגניב מאוד. רשום כאן Keep calm and please wait. יא, יש כאן כאילו מתנות. גם רשום על כל מתנה דיור. ליטרלי בכל מקום שאני רואה בא לי להצטלם. זה כזה חגיגי. כל הסטוריז והתמונות שאני מצלמת מקנדה יעלו לטיק טוק ולאינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב. אני תכלס מעלה כבר עכשיו, אז מי שעוקב רואה. ומי שלא עוקב, אני פשוט אעשה הילייטס באינסטגרם שלי עם כל מה שצילמתי מהטיול. וככה אם פספסתם אז תוכלו לראות. וואי, אני לא מצליחה לדבר מרוב שהפה שלי קפה. ליטרלי כל חנות כאן מקושטת ברמות. זה כזה יפה! Closed. אז שאלת הוולוג, באמת מעניין אותי לשמוע מה המקום האחרון שהייתם בו בעולם, בחול? לאן טסתם בפעם האחרונה? אני ממש אוהבת את השקט הזה שיש כאן. זה נותן לי הרגשה נעימה שאני יכולה לחשוב עם עצמי, להיות כזה בצ'יל שלי. גם כאן יש כל מיני דברים של קריסמס. גרינץ'! מסתבר שהגעתי לפריז. מגדל אייפל. זה מצחיק, אבל האורות זה כחול ולבן. כחול ולבן. זה דגל מדינת ישראל. גם העצים כחול ולבן. וואו! אומייגאד! מה זה? זה מושלם! להיות בחול בקריסמס זה עולם אחר לגמרי. אני ממליצה. יאה, הכל כאן לבן. איזה מגניב, זה מדמה שלג. יש על העץ הזה כל מיני כוכבים, ועל כל כוכב רשומה איזושהי משאלה. שמחה ובריאות. יו, גם כאן. זה כאילו עץ המשאלות. אנחנו עכשיו הגענו לצ'יינאטאון, שזה גם מן הסתם בטורונטו. נכנסנו כאן לאיזושהי חנות סינית, אז יש כאן כל מיני דברים סינים וגם דברים לא סינים, וזה ממש מגניב כי רשום כאן גם בסינית.
אז אנחנו כאן במסעדה יפנית. אני הזמנתי קולה כרגיל, ויש כאן רמן צמחוני עם ביצה וכל מיני כזה ירקות, צ'יקן, צ'ילי מתוק. יש כאן את הילדה הקטנה שהייתה בכניסה. בתיאבון. חם. וואו, מושלם. ממש טעים. רק שתדעו שביפן הם כן עושים רעש כשהם כאילו אוכלים את הנודלס. אוקיי, זה אומר שאנחנו צריכים. נכון, זה מכינה. בוא נטעם את הביצה. שאחת כמו סיוון, ראתה עולה ונסעה ולמדה באנגליה. טריה מאוד. ASMR. הביאו לנו גם תה, כאילו ישר אתם נכנסים, הם מביאים לכם תה. פשוט כי ממש קר. נאגטס. כמו תיירים אמיתיים, הגענו לחנות מזכרות, שיש כאן מלא דברים של קנדה. שאני לא צריכה כלום, אני פחות אוהבת מזכרות. המזכרות שלי זה הוולוגים. אנחנו בעוד חנות מזכרות, כיאה לכל מדינה. תמיד יש את האזור הזה שיש בו מיליון חנויות מזכרות. אז בצ'יינטאון, בלי הפסקה. מקסים. אני רואה שבכל חנות זה מתייקר יותר ויותר. יש כאן למעלה מלא דגלים של כל מיני מדינות. הייתי בטוחה שלא יהיה את שלנו, אבל יש כאן דגל של מדינת ישראל. מי אומר צ'יז? אני, אגב, אני לא מתביישת כאן להגיד שאני מישראל. אני לא אשקר לכם, קצת חוששת, אבל אנשים מקבלים באהבה. לא נתקלתי באנטישמיות בינתיים, או בשנאה לישראל. איך החוויה שלך בינתיים מקנדה? נהדרת. כן? מאוד. יפה כאן מאוד. כיף. אנשים מאוד מאוד נעימים, מכל מיני לאומים ומדינות. שמתי לב שכל היום יש ברדיו רק שירים של קריסמס. לא היה שיר אחד לא של קריסמס. הגענו למקום מאוד מיוחד. דבר ראשון, תראו איזה חגיגי. יש כאן עץ ענק. מסתבר, ככה סיוון אחותי אמרה לי, שבבניין שכאן, אז צילמו את הסדרה סוץ, שבעברית קוראים לזה חליפות. אני לא ראיתי את הסדרה, זה סדרה נראה לי על עורכי דין. לא צילמו את זה בניו יורק. צילמו את זה ליטרלי כאן, בקנדה, בטורונטו. מאוד חגיגי כאן. מצאנו את המקום בגוגל. מסתבר שהפיצו שכאן צילמו. אפשר להיכנס לבניין? ככה זה נראה מבחוץ. העצים כזה זוהרים. וואי, ממול, תראו איזה יפה. זה הבניין. אפשר להיכנס? אני נכנסת. יואו, וואו, אין כאן איש. נראה לי הבניין כרגע לא פעיל. אני כאילו לא ראיתי את הסדרה, תגידו לי אם ראיתם את הסדרה. אבל אני מתארת לעצמי שסיוון מאוד מתלהבת. אני לא מזהה את המקום. נגיד כשהייתי באח הגדול, אם אתם זוכרים, התלהבתי, כי ראיתי את העונה. אמרתי, אומי גאד, כאן היה ככה, וכאן היה ככה. עכשיו אני ליטרלי מסתכלת, אני אומרת איזה בניין יפה. אבל אני לא מתלהבת כמו משהו שראיתי. אתם מבינים את הכוונה שלי? וואו, סיוון, בואי, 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 תראי שם. מעניין אם צילמו גם במעליות כאן. תגידי, צילמו בהכל, בכל הבניין? נראה לי שהשתמשו בבניין. תראו מה זה העץ המטורף הזה, אימאלה ואבאלה. וואו, מה זה, הוא מואר ברמות. כאן הם היו מצלמים בכניסה. סיוון,
סיוון אומרת שזאת הכניסה המפורסמת. אז מי שצופה בוולוגים שלי מחול, יודע שתמיד כשאני בחול, אני הולכת למקום הכי אהוב עליי, שאין מצב שאני אפספס אותו, כי באמת טעים לי בו, וזה סטארבקס! פעם ראשונה שלי בסטארבקס בקנדה. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this new crazy mother. גם זה הגיע. אוקיי. הזמנתי את השתיית קריסמס שלהם, קרמל קרם ברולה, וזה נשמע פשוט אימאלה ואבאלה. זה חם, זה בא עם הכוס החגיגית הזאת לקריסמס, שהיא קיימת רק כשיש קריסמס. יו, יש איזה ריח טוב כזה של קרמל. הוסיפו מלא קצפת. מה, זה לאטה? זה נראה לי לאטה, כן. מה את הזמנת? קייק פופ. זה את מנטה וזה כאילו שוקולד מפנים. זה טעים? המנטה מעניין. שוקולד טעים. אני לא אוהבת מנטה. זה שוקו, שהוא עם, גם עם מנטה. זה הפפרמנט, זה הקטע של הקריסמס. יש לה כוס סופר פנסית כזאת, שגם זה רק לכבוד החג. והזמנתי גם בלוברי מאפין. בוא ניתם. בהחלט טעים. אוכמניות, מאוד טריות, ולא יותר מדי מתוק. בוא ניתם. וואי סיוון, זה נראה לי המשקה הכי טעים ששתיתי מסטארבקס. אנשים אומרים שסטארבקס זה לא משהו, כאילו שסתם יש איזה הייפ. בעיניי זה מושלם, אני מתה על זה. אני רק רוצה שנעריך את זה ששומעים ברקע את BTS. תמיד שאני שומעת שירים שלהם בחול, כי בארץ בקושי שמים אותם. אני כזה, אומי גאד, כן, תמשיכו. אוהבי BTS, השמיעו קול. אהו. קיצר, אם הגעתם עד לכאן, תגיבו סטארבקס. באנו לדירה של סיסי להדליק את הנר האחרון של חנוכה, נר שמיני, וזהו, כאן נגמר חנוכה. תכלס זה מצחיק, אבל הם כבר היו בסוף חנוכה, כי זה עולה אחרי. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר ציוונו בצוותיו, וציוונו להדליק נר. מה עוז צור ישו לחנה אל השבר.